יש לה שיער כמו כתר, יש לה את כל היתר, אך מתברר באיחור שיש לה גם פחור. גם בחור, גם בחור, גם בחור, גם בחור. מה עושה לנו? שאתן אדומה כנושא כשיש לו רק אותה, רק אותה, רק אותה, רק אותה. מה הוא עושה למה? שיש לנו מנסה להתחיל איתה איפה שלא מיד, ושבאים אנחנו עם כוונות טובות זה לא מועיל. איזה מזל או איזה עץ מסתיר.